חזרנו לבית הספר התיכון. וואו, געגועים. כן, תראה, בדרך כלל פרלמנטים אנחנו הולכים לפגוש את סבא וסבתא. היום אנחנו פוגשים את הנכדים. פוגשים את דור הטיק טוק שהוכיח שהם גם לוחמים גדולים. לגמרי. שלום חברים. אהלן. יש יותר מדי שקט פה בשביל כיתה. מה קרה? אני בכניסה כבר, מה אתה רואה שלא טוב פה? קודם כל, מה אתה רואה שלא טוב פה? יש פה מסטיקים, הכל. יפה, מה זה? זאת בימים שלי הייתי מדביק מסטיקים, 50 שנה. לא יודעת מי אוכל מסטיקים, אני לא נגעתי במסטיק שנים. זאת אומרת, לא השתנה כלום. כלום לא השתנה. אתה אהבת להיות תלמיד? מה אהבתי להיות תלמיד? לא. לא? לא, שאומרים לי יוד בית כבר, אני ויתרתי. אתם אוהבים בית ספר? כן, בטח. כן. מה זה בטח? בטח, בגלל שהטלוויזיה פה? פינת אישון יש פה בבית ספר? לא. אין פה. מה נראה לך? אני נראה לי שזה כבר השתדרג. אין פה מקום בחנייה. אין פה מקום בחנייה. אני נראה לי ש... מה חנייה זה? זה בפני עצמך. בואו לא נפתח את זה פה. אני באתי באוטובוס צהוב לבית ספר. אז אני נגיד היום התארגנתי ממש הרבה יותר מוקדם בשביל להספיק למתכונת, כי יש בעיות בחניה, אין מה לעשות. למה אתם באים באוטובוס באמת? באוטו פרטי לבית ספר? רמת שרון. פוזה קצת. פוזה. תחרות למי יש את האוטו הכי יקר. יש את זה? את התחרות הזאת? פה רמת השרון יש את הפרצנות הזאת? כאילו חוניות, ברור. כיף? כן. וואי וואי. אז רוב הבטניקים נגיד מגיעים ברכב משלם? לגמרי. רגע, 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 מה פה משהו מטורף? מה אמרת? שיקרים, מה? מה זה יקרים? כמה נראה לך? דבר במספרים. תן דוגמה. אני יודע מה הילדים שלי, אני... תעלי, תעלי, לילדים שלך פרגנת? כן. יופי, מהמם, מפרגנים בעולם. אז הם פה מפרגנים, לא, אבל בכמה? מה? מה? יותר משצר. אני לא שומעת, וואי. תאריך גיוס יש? כרגע יש, כן. למתי? כרגע אצלי זה אוגוסט, אבל אני כנראה התחיל לדצמבר. אוגוסט זה גיוס קרבי. כן. אז מה, אתה יודע מה זה הולך להיות? כרגע אין לי מיון, אבל יש לי רעיון הצנחנים, שמשם אני מקווה להגיע דרך להתקבל, לעשות גיבוש ולהגיע לקומנדו, זה החלום. וואה, מכוון רחוק. כן. יפה. מה המלחמה עשתה לך? עודף מוטיבציה. כן, ברור שעודף, היה לי מוטיבציה גם לפני, כאילו אבא שלי איש צבא, וזה הושרש בי הרבה שנים, ואז הגיעה מלחמה, וזה כאילו מעצים לך את כל הרגשות. בהרבה. אני מכיר כאילו הרבה חברים שלי שאני רואה שהתחילו בכלל להצטרף לכושר קרבי ובאמת רק חשבו פתאום שלא רצו לפני הם להילחם. ואז הגיעה מלחמה והכל כאילו טרף את הקלפים. אתה הולך עכשיו לשלוש שנים לאולי מלחמה ואתה רואה יש כאלה שגם לא חוזרים. ברור לי. אתה לא מפחד מזה? לאבד את החיים שלך? ברור שיש פחד כלשהו. אתה לא, אף אחד לא יכול להגיד שאין לי פחד לאבד את החיים שלי. אבל בסוף כאילו, אתה מוכן לעשות את זה, ואתה מבין את המחיר שאתה עושה, אבל אתה רוצה להילחם ולשמור על המדינה, ולתת כאילו, לתת בחזרה למדינה אחרי כל מה שנותנים לך. אני ההפך. כאילו, נתן. אתה לא צריך להתבייש בזה דרך אגב. לא, ברור. מה זה ההפך? לא רוצה ללכת בכלל או רוצה... לא, אני רוצה לתרום מאוד למדינה וזה, ולא מה שהוא אמר לי, כאילו, על זה שכל מה שהמדינה הביאה לי אי פעם, עכשיו אני צריך להחזיר, לא מרגיש שהמדינה, קיבלתי ממנה כל כך הרבה שעכשיו אני צריך להחזיר לה. זה כזה, זה פשוט מרתיח מבפנים, כאילו, לראות את מה שקורה ולשמוע את הסיפורים וזה, ולא לקבל, גם לא לקבל תשובות, אני לא יודע אם יש עדיין תשובות, אבל גם לא לראות לקיחת אחריות, או לראות זה, כאילו, ו... זה קודם כל ממש מאכזב, וזה לי דווקא מוריד את המוטיבציה. הבנות רוצות קרבי? לא, אני גם לא. אני כמעט הלכתי ליום סערות, אבל אז התקבלתי לתפקיד אחר, אז הלכתי אליו. יפה. אני חייבת לומר שאני מאוד מופתעת שאף אחד מכן לא רוצה להיות בקרבי. לא מופתעת.
כי אני מרגישה שאתן הדור שכבר מבין את העוצמה של השינוי שעברנו בהיבט הנשי. אבל לא מהשינוי, בנות נגיד, לוחמות. אני לא רואה אותם כפחות נגיד מלוחמים. אני לא רואה את עצמי לחוטה מבנים בכלל. עוד אחרי המלחמה שכולם ראו ונוכחו לדעת מה בנות מסוגלות, אני פשוט חושבת שגם בעניין הנשים זה כן עניין של אופי. יש בנות שזה יותר מושך אותן, כמו שיש בנים שזה יותר מושך אותן, ויש בנות שזה פחות מושך אותן. אני חושבת שזה מדהים ואני מעריצה בנות כאלו. זה לא קשור לחינוך. אבל בשבילי... כי איך שהוא יוצא שהאופי של כולנו... אני לא חושבת שהאופי של כולנו הוא להימנע מהקרבים. זה לא נכון. אתה נכון, לי יש חברה מאוד טובה שכרגע היא בגיבוש חובלים. זה כאילו משהו שהוא מאוד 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 קשור לאופי. אני באופי שלי מאוד רוצה לתרום למדינה, אבל אני ילדה פחדנית, אני ילדה שכאילו לא רואה את עצמי עכשיו באה ונלחמת ו... בסדר גמור. אז אצלנו במשפחה הזאת שלי, חנניה פלונקה, אז הוא חטוף, הוא אבא מסיבה בנובה, פרעים. אני מכיר את אבא שלו. תגידו, מה אתם עושים בבית ספר למען החטופים? בבית ספר, מקוט לבית ספר, אז בצופים אנחנו כאילו אורזים דברים ומביאים את זה לחיילים, אבל בכללי אנחנו מאוד מעלים את זה בסוף המלחמה האמיתית היא בהסברה, דרך הרשתות החברתיות. אבל ביניכם אתם מדברים ביום יום על החטופים, על החיילים? חד משמעית. אני לא חושבת שזה נושא שבאמת אפשר להתעלם ממנו בשיחות בעניין הזה. גם היה מול... זה פוגש גם את כולנו באיזשהו מקום. זה פוגש לך ביום יום? זה נורא מצער גם לשמוע, זה כאילו מצער להגיד את שכל יום קורה משהו. אנחנו מבטים את הבעיה, הוא כל מבט שאני עושה הוא מתעכב. אני את יואב קולט ישר. אני מפסיק עם המבטים, זה נקרא. כן יואב, דבר. לא, אני מה דבר. אותי זה לא פוגש ביום יום, כאילו כמובן בהכנה... אל תתעצל על זה שאתה בן אדם אמיתי, זה בסדר גמור להיות אמיתי. לא אמרתי סליחה. הוא לוקח אותה איתך לדעתי. לא, אני אקח אותה איתי. מרגיש שעכשיו זה קצת ירד. המשכנו הלאה. לא, חזר, כאילו, אני לא רוצה להגיד את זה, ומנסים כמובן לעלות המודעות וזה חשוב. אבל אני מרגיש שאני אישית לא פוגש את זה מספיק, וזה כאילו משהו שהוא... מצד אחד חורה לי, כאילו כן, כי כן צריך לעלות עמודות וכן צריך להמשיך לדבר על זה וכן זה, אבל מצד שני גם כמה כבר אפשר לדכא את עצמנו. מה המשפחה מרגישה? זה נורא... מרגישים שהרבה אנשים חזרו לחיים. מצד אחד אנחנו לא יכולים להגיד להם אל תחזרו, כאילו צריך... יש משק, יש עבודה, צריך איכשהו להתקדם, ילדים צריכים ללכת לבית ספר, אבל מצד שני זה מרגיש שאנשים שוכחים אותנו. הרבה אנשים פחות באים כבר לכיכר, פחות יש הסברה, פחות תומכים ומרגישים את זה. בהפגנות של המהפכה המשפטית וכולי, השתתפתם? כן. כן? כן. אני ואלה היינו ביחד כמה פעמים. וואלה. אני עד מימי ירושלים. אני גם מימי ירושלים. ועכשיו אתם הולכים? לא. עכשיו אני לא הולכת. אמא שלי הולכת, אני לא. אני הולכת לכיכר, אני חושבת שזה... במקום ללכת להפגין בצומת של קפלן, שמה יש בדיוק 100 מטר ממכם, משהו שהוא קצת יותר חשוב כרגע להתעסק בו, מאשר במי עכשיו יהיה ראש ממשלה ומי לא זה. אז אני חושבת שכל מי ששמה... אבל זה לא מנותק. לא, אני לא אומרת שזה מנותק, אבל אני חושבת שכרגע, בזמן הזה, יש ממכם באמת 100 מטר, וזה באמת מרתיח אותי, כי כל פעם שאני הולכת, נגיד, לכיכר החטופים, שזה משהו שיצא במשפחה, מסורת כל שבת, אחר כך נלך לשתות משהו. אין, אין דבר כזה. מישהו נכנס עם שלט של אתה הראש, אתה השם, תוריד השלט שנייה בצד, תיכנס ותהיה חלק ממה שקורה פה עכשיו. בקיצור, מה שאתה אומרת, חטופים לפני הכל. כן, אני חד משפח. אני לגמרי מה זה שמה. לא, אני אומרת את זה, אני נעשה את זה. מרחיח אותי, אני אומרת לך באמת. בתחילת המלחמה בערך הלכתי לכנסת כל יום שני קבוע במשך כמה פעמים. אנחנו נכנסים לדיונים, אנחנו שומעים עכשיו חלק מנוגע לחטופים, וחלק נכנס להגיד, מה זה השטויות האלה? מה מדברים שם? אני לא מבינה מה אתם עושים פה. תתעסקו במשהו שחשוב. בשביל לכל דבר הבא זה קרקס פוליטי, לא כל דבר הבא זה באמת. אני מסכימה. כל דבר הבא הבא בארץ, אני אגיד לכם את האמת. כל דבר הופך. כל דבר הופך להיות. עשיתם פה עליהם, בוא נגיד לכם, בוא נגיד לכם מה קרה, מאז שהתחלתי לעבוד עם נטלי, הרגשתי שאני תמיד בהירות. מי הוא? תמיד אני באמת. נטלי חייבת שיהיה הרבה נשים. אנחנו מתקנים פה היסטוריה של שנים, שנים. יש שמוע שאתם דור הטיק טוק, הלוחמים יראו לנו שאנחנו מדברים שטויות. אבל אתם נהלבים. והיה עוד שמועות על כל הדור הזה, אני, בוא נה, אני מתרשם. לא, אנחנו גם וגם. אתם מושלמים. חוויות אישיות מהבית. לא, חסרים לי
שמעו כאילו, בסוף יגידו עליי שאני דור הטיק טוק, ושנה הבאה אני מתגייסת, לא אתם, אז תגידו, אני אעשה לכם חגתם בפרצות. אבל הוכחתם שאתם דור יותר מטיק טוק. אבל בצד אחד אומרים שאנחנו דור טיק טוק, צד שני אתה רואה כמה הנוער עושה במדינה, אתה רואה כמה אנחנו הולכים למר... מעלים ברשתות חברות, משתמשים בזה לטובתנו, אנחנו מעלים מודעות לדברים, אנחנו עושים הסברה. אפשר גם להיות גם וגם, זה ממש נוגד אחד את השני. הדברים האלה לא סותרים אחד את השני, בדיוק, הדברים לא סותרים אחד את השני, אנחנו כן דור הטיקטוק, בסדר, אבל כשאומרים דור הטיקטוק, מתכוונים רק לדברים הרעים. לא, מתכוונים שכולם רואים אתכם בטלפון ביד. ולא מייחסים לנו רק תכונות רעות עם דור הטיקטוק, ולא מייחסים כאילו תכונות טובות שלנו. לא נותנים לנו מספיק קרדיט. אבל אתם מוטרדים נגיד מאפשרות שיסגרו את הטיקטוק בישראל? כמו שקרה. לא לשקר, כן, אין לכם עוד שזה, אל תסגרו. מישהו יפתח חדש, תמיד יש עוד אופציות. תבוא האפליקציה הבאה. למה? סוגרים את הטיקטוק מישראל. שאלה מבחינתי, זו שאלת סיכום. אתם חושבים קצת על העתיד שלכם בישראל? כן, המון. ומה אתם אומרים על העתיד? אני ממש לא בטוחה לדבר. זה מאוד מעורר. בין אם זה נתחיל עם יוקר המחיה בישראל, בין אם זה מה אני אעבוד. יש סיכוי שאת תאגרי מפה, תעברי לגור בחול? יכול להיות. את חושבת על זה? כן, חשבתי על זה הרבה כבר. זה מפחד. אני כבר רגל שם. גם, כן, כי גם... רגע, רגע, מה? אתה כבר מה? רגל שם כבר. מה אתה אומר? איפה? ארצות הברית, שאני... יש לי אזרחות שם, אז אני כבר... אתם? הוא כבר אורבנים ברמלי. אני, קשה לי מאוד... זה נשיא עכשיו מאוד קשה לי עם אנשים שבמיוחד עכשיו בתקופה הזאת שאומרים אני כבר רק מחכה לעוף מפה לברוח, אני חושבת שזה... מה, מדברים על זה באופן טבעי כזה? כן, המון המון הדור שלנו, לי זה מאוד קשה, אני לא רואה את עצמי גרה במקום אחר. אני חושבת שזה אפילו כפוי טובה, במיוחד אחרי השביעי באוקטובר, כל כך הרבה חיילים ואנשים מתו בשביל שנחיה פה, אז מה, אנחנו נקום ונלך מפה? נראה לי זה אחריות שלנו גם לבוא ולהישאר פה, כאילו בסוף אנחנו נלחמים את המלחמות שלנו ועושים כל כך הרבה ומקריבים כל כך הרבה, אז נקום ונלך. אנחנו ישראלים, בסוף אנחנו מדינה שאנחנו באמת כאילו פה קור באמת איתו אחד עצום. בסוף אם אין לנו בתור, אם אני לא יודעת שבעתיד שלי יהיה לי את המעטפת, שיהיה לי פה למי לפנות, למי ללכת. נגיד אם היית שואלת כנראה לפני המלחמה, כנראה שהרבה תשובות היו שונות לגמרי, ואנחנו לא יכולים לדעת, בעשר שנים האלה יכולים לקרות כל כך הרבה דברים, כאילו שכל דבר פשוט יכול להשתנות. לגמרי. לא, אני יודע שאני... היא אמנת לי, אז אתה יודע. אחרי עשר שנים, לא בוחר. איך זה הולך? צבא. בית ספר? טיול אחרי בית ספר? לא, יש טיול לפני צבא, יש צבא, יש טיול אחרי. איפה שאני ונת לי גדלנו, זה היה טיול אחד לכל החיים, תבחרו. לא, תקשיב, אתה, אייל, אתה מוציא אותנו כאילו איזה פרצמים. אבל מה, זה נכון. אז מה אתם?